אוהב שוקולד ועוגות גבינה וארטיק וסוכריות ותות גינה. אני אוהבת ימי הולדת ושקיות עם דברים טובים ואת השמש ואת הירח וגם כמה כוכבים. אני אוהב את החורף ואת הקיץ ואת הסתיו ואת האביב ואת מה שעכשיו. אני אוהב את גלים בעיקר עם צמות ואת זאת עם הנמשים ואת זאת עם הגומות. אני אוהב את אמא ואת אבא גם ואת שולה הגננת ואת הדודה מרים. אני אוהב את סבא ואת סבתא, אני אוהב את אחותי, אבל הכי הכי הרבה אני אוהב אותי